בדרום אפריקה, קיץ עכשיו, אבל חופי קייפ טאון שוממים. רק להמחשה, באמת, החוף פורק. בדרך כלל כל המים פה, הכל מפוצץ. בקיץ סוף, ים אנשים פה. עצוב מאוד לראות את זה ככה. הגל השני היכה קשה במדינה, לא מעט בגלל אותה מוטציה שהאיצה את ההתפשטות בשבועות האחרונים, ואחראית לפי הערכות לכ-90% מהמקרים החדשים. האיסור שהיה אמור להיות עד 15 לחודש לינואר הוא ארך, כרגע לא ידוע אפילו עד מתי. כולם מפחדים ממעצר, מי שתופסים אותו זה לילה שלהם בכלא בתור התחלה. דרום אפריקה נפגעה מהנגיף באופן הקשה ביותר מכל מדינות אפריקה, לפחות לפי הרישומים. במחצית הראשונה של ינואר נרשמו כ-20,000 מקרים חדשים מדי יום, בסך הכל כמעט 1.5 מיליון מקרי הדבקה ויותר מ-40,000 מתים מתחילת המגפה. אפילו קבצנים, שזה מראה די נפוץ פה ביוהנסבורג, עוטים מסכות מחשש שהמשטרה תיתן להם קנס, ובעצם מחשש שהנהגים לא ייתנו להם כסף. הממשלה הודיעה החודש על הארכת ההגבלות לזמן לא ידוע. מדובר בעוצר לילי מהשעה 9 בערב, ושימו לב, איסור מכירת אלכוהול. זאת לאחר שבסגר הראשון תושבים רבים מצאו נחמה בטיפה המרה והעניינים יצאו משליטה. הכל מוחשך, קרוב לשבועיים יש איסור מכירת אלכוהול בכל שעות היום, ובמקום זה מסתירים את זה כמו חמץ בפסח. אבל את בתי העסק, חנויות, מסעדות לא סוגרים כאן, מתוך הבנה שהכלכלה המקומית פשוט לא תעמוד בזה. באפריקה אין חיסונים, וגם נראה שהחיסונים בכיוון של להגיע במשך השנה הקרובה. אז הם לא יכולים להרשות לעצמם לעשות סגר, אז אפילו שהמספרים כאן, ההדבקות היו בקצב של 20,000 ביום במשך השבוע האחרון. אז בעיקרון הכלכלה פתוחה, אנשים נזהרים, כולם לובשים מסכות. ועדיין ההגבלות שנאכפות ביד קשה גורמות לפגיעה אנושה בבעלי העסקים. הקניון הזה הוא קניון קהילתי קטן ששופץ לאחרונה רק לפני שנה, וכבר היום אפשר לראות שיש פה עדיין חנויות שלא הצליחו להחליף אותם. אלה תמונות שצולמו בשבוע שעבר בבית החולים בפרטוריה. חולים מקבלים טיפול במגרש החנייה. למרות התמונות האלה, כרגע מערכת הבריאות מתפקדת, אבל החשש הוא שהמוטציה הדרום אפריקנית תכניס את המדינה לחודשים ארוכים של הגבלות ואי ודאות.